אנחנו ביום העשירי למלחמה. אנחנו המשכנו לתקוף גם הלילה, ללא הפסקה. אנחנו תוקפים ללא הפסקה. מטרות טרור בעזה, כך התקפנו הלילה, מפקדות מבצעיות, תשתיות טרור ומחבלים. חמאס מונעת מתושבי רצועת עזה לפנות את עצמם לדרום הרצועה, מדרום לנחל עזה. היא מונעת את התנועה הזאת. היא תופסת את זה כאיבוד שליטה. מאות אלפים כבר ירדו דרומה. אני קורא שוב לתושבי העיר עזה וסביבתה, אני קורא לכם, נו דרומה, נו דרומה. חמאס הוכיחה את האכזריות שלה לתושבי מדינת ישראל, וכעת היא עושה את זה לתושבי העיר עזה וסביבתה. למען ביטחונכם האישי, כי אנחנו תוקפים בעיר עזה, נו דרומה, יש מסדרונות המאפשרים את הירידה שלכם בבטחה, נו דרומה, דרומית לנחל עזה. אנחנו בהמשך מאמץ בעוטף עזה, שהוא אזור לחימה, להמשיך ולתאר את המרחב ממחבלים. על האזרחים לגלות אחריות, להימנע מלהגיע למרחב ולאפשר לכוחות הביטחון להמשיך במשימתם החשובה. בשבוע האחרון תגברנו משמעותית את כיתות הכוננות בכל רחבי הארץ בנשקים. זה כחלק מהמאמץ המלחמתי והצורך של הציבור להיות מוגן. אבל בייחוד בימים כאלה מוטלת על כולנו, אזרחים, משרתים בסדיר ומשרתים מילואים, לנהוג באחריות גדולה בעת נשיאת נשק ולשמור על הוראות הבטיחות. אנחנו עדים לאירועים של תקלות בטיחות והחזקת נשקים לקויה. מי שצריך להפעיל נשקים הם כוחות הביטחון קודם כל, ויתר הנשקים הם למען הגנה אישית. תקפידו על הוראות הבטיחות בהחזקת הנשקים, הם מצילות חיים לציבור. אני רוצה לגעת בפיקוד הצפון, בגבול הצפון, בזירה הצפונית. חיזבאללה מימש אתמול מספר פיגועי ירי על מנת לנסות ולהסיט את המאמצים המבצעיים שלנו מהדרום. זאת בהנחיה וגיבוי איראני, תוך סיכון של מדינת לבנון ואזרחיה. צה"ל פרוס ערוך באופן חזק בצפון. אנחנו גם תגברנו כוחות ואנחנו מגיבים באופן התקפי לכל פעילות כנגדנו בצורה נחושה. הבוקר אישר שר הביטחון את הפעלת התוכנית לפינוי תושבי הצפון מהיישובים במרחק 0 עד 2 קילומטר. התוכנית מובלת על ידי צה"ל, רשות החירום הלאומית במשרד הביטחון והרשויות המקומיות. התושבים התפנו לבתי הערכה בסבסוד המדינה. הפינוי הזה נעשה על מנת להקטין את הסיכונים לפגיעה בחיי אדם ולאפשר לצה"ל חופש פעולה התקפי רחב יותר במידה וידרש. אני אמרתי לכם אתמול, אנחנו כל הזמן מסתכלים בערנות על תושבי הצפון, רצינו פה להקטין סיכונים, ולכן החלטנו על התוכנית הזאת לאפס עד השני קילומטר, ואנחנו נמשיך בהערכת מצב מתמשכת. אם צריך לעשות עוד משהו מעבר לפינוי הזה, אנחנו נעשה אותו. אנחנו לא ניקח סיכונים על תושבי הצפון. המשימה שלנו היא להילחם בארגון הטרור הרצחני חמאס. עזה היא מוקד הלחימה שלנו, ואנחנו ממוקדים בעזה. שם נמצאים אזרחי מדינת ישראל החטופים, אנחנו נשארים ממוקדים בזירה הזאת. חשוב לי מאוד לתווך לכם את המציאות כפי שהיא. למדינת ישראל יש צבא חזק, והוא ערוך בשתי חזיתות ויודע לפעול באף יותר. הוא יודע לפעול בכוחות עצמו. אנחנו משמרים יכולות נוספות, כך שאם חיזבאללה, ואני חוזר על זה, אם חיזבאללה יטעה לבחון אותנו, התגובה תהיה קטלנית. אם חיזבאללה יטעה לבחון אותנו, התגובה תהיה קטלנית. ארצות הברית, אנחנו פועלים איתה בתיאום וגיבוי מלא. הביטוי של זה הוא במעשים. אני חוזר, הביטוי של זה הוא במעשים, והם, לפי מה שאנחנו רואים, נקלטים היטב במזרח התיכון. אני רוצה לדבר על העורף. היכולת שלנו
לנהל מלחמה עצימה מבוססת על חוסנו של העורף והיכולת להגן עליו. בשבועות הקרובים נידרש לקיים שגרה מסוימת בצל המלחמה. זוהי משימה הכרחית עבורנו כמדינה וכעם. אנחנו יכולים לה ומסוגלים לה. ניתן יהיה לאפשר שגרה כזאת אך ורק באמצעות משמעת קפדנית על הנחיות פיקוד העורף. אני רוצה לציין את תושבי מדינת ישראל הנוהגים באחריות גדולה ומקפידים על ההנחיות ובכך מצילים חיים. למרות זאת אני חוזר ומדגיש, אין דבר כזה הגנה הרמטית. זה מאוד מאוד חשוב לנו שתזכרו את זה כשאתם מקשיבים להנחיות פיקוד העורף, מסתכלים עליהם, נכנסים למרחבים מוגנים, אתם מצילים חיים. ראינו את זה אתמול באשקלון, איך מקטינים את הנפגעים. זאת דוגמה למופת לאופן שבו אזרחים מצמצמים את הפגיעה בהם. תמשיכו לפעול באופן הזה. ההנחיות של פיקוד העורף מתעדכנות כל יום, כל יום בהתאם להערכת המצב. ניתן למצוא אותם בפורטל של פיקוד העורף ובמוקד 104. אני אמשיך לעדכן אתכם בשינויים. אנחנו רוצים לאפשר שגרה, תסתכלו על ההנחיות האלה ונוכל לנהל את זה. לגבי הציוד, בסוף כל סקירה כזאת אני מקבל המון המון הודעות לטלפון שלי על ציוד, ואני בטח לא מקבל לבד, המון מקבלים ושולחים הודעות כאלה לכל המקומות והמוקדים שפתחנו. אני רוצה שתדעו, אנחנו מדברים על תהליך לוגיסטי בהיקפים גדולים מאוד של מאות אלפי אנשים שציידנו אותם. זה לוקח זמן. אנחנו גם משנעים כלי מלחמה, אנחנו משלימים ציוד ומנפקים ציוד חדש בטווחי זמן קצרים. במסגרת המאמץ הלוגיסטי הועברו כבר אלפי אמצעי מיגון ותחמושת לכוחות הפועלים בשטח. אנחנו קשובים למה שאתם שולחים לנו, אנחנו קשובים, בודקים ומטפלים. תמשיכו לשלוח לנו. מתוך אלפי פניות שמתקבלות במוקד שפתחנו, כמעט כבר מחצית טופלו ונסגרו. אנחנו עושים את כל הפעולות לוודא שלא יהיה לוחם שייכנס לשדה הקרב ללא ציוד מתאים. אנחנו נמשיך להיערך לשלבים הבאים בלחימה. אנחנו מכינים את הכוחות לשלבים הבאים במלחמה. אנחנו מכינים אותם, חלק מזה זה גם הציוד. אנחנו נמשיך בשלבים הבאים במלחמה בתנאים שנוחים לנו, כאשר הכוחות שלנו מוכנים ומצוידים בצורה מיטבית. זה השיקול היחיד שלנו, זה השיקול היחיד שלנו. עד כה התקנו 291 משפחות של חללי צה"ל. אנחנו מחבקים את המשפחות השכולות, ליבנו איתכם. התקנו גם את משפחותיהם של 199 חטופים. 199 חטופים. מתקיים מאמץ בעדיפות עליונה לאומית בסוגיית החטופים, ואנחנו ממוקדים במאמץ הזה כעדיפות עליונה לאומית. אנחנו ממשיכים לקדם את איסוף המידע באשר לחטופים בצירים מודיעיניים מבצעיים ומצויים בקשר מתמיד אל מול המשפחות. צה"ל פועל מסביב לשעון על מנת להשיב את החטופים. צה"ל ומדינת ישראל עושים את זה. בשעות האחרונות מתפרסמים דיווחים על הכנסת ציוד הומניטרי לרצועה תמורת הוצאת זרים. בשלב הזה אני רוצה לציין, המעברים סגורים ולא התקבלה החלטה כזו. אין הפסקת אש, אנחנו ממשיכים בפעילות המבצעית שלנו. במידה ומשהו ישתנה אנחנו נבוא ונעדכן את הציבור. במידה ומשהו ישתנה אנחנו נבוא ונעדכן את הציבור. אנחנו ממשיכים במלחמה ובתקיפה של ארגון הטרור החמאס, הארגון הרצחני. לחברה הישראלית אנחנו רוצים להביע את הערכתנו הגדולה, הערכה של כלל כוחות הביטחון, מפקדי צה"ל וחייליו, על החוסן של החברה הישראלית ועל רוח ההתנדבות שלה. המורל שלנו בשטח גבוה. כוחות הביטחון ולוחמי צה"ל מרגישים רוח גבית אדירה ויודעים שיש להם תמיכה חזקה מהבית, מהציבור הישראלי.
יש לנו תמיכה חזקה לבצע את המשימה הצודקת שלנו. זהו עם ישראל במיטבו. עלינו להערך לכך שהמלחמה תהיה ארוכה, עלינו לגלות חוסן ולנהל שגרה בצל המלחמה. זאת העוצמה שלנו כחברה לנצח את האויבים שלנו.